אני פונה לראש הממשלה שלי. אני בכעס נוראי, ואני מוכרח להגיד לך את מה שאני מרגיש. לא מחכה לי תשובה, לא מחכה שתענה לי, תחשוב מה שאתה רוצה, אבל אני מוכרח להוציא את זה מהלב. אז אני לוחם תש"ח, המספר האישי שלי, תקשיב טוב, 2577. אח שלי נהרג במלחמת השחרור, אח של אשתי נהרג במלחמת השחרור, וכל יום היה לנו הרוגים, והייתי בטוח שגם אני אהיה אחד מהם. אני לא פוליטיקאי, לא חבר מפלגה, לא שום דבר, אבל כשראיתי שר בישראל אומר לטייסים, תלכו לעזאזל, אנחנו לא צריכים אתכם, הוא לא הרגיז אותי. הרגיז אותי שאתה, מר ביטחון, אח של יוני, סיירת מטכ"ל, לא קמת ואמרת, לא הגנת על חיילי ישראל. ומה עשית כשר הביטחון? קם להגן על חיילי ישראל, פיצרת אותו. קם בן אדם ואומר לכל עם ישראל, אומר להם, תלמיד ישיבה שווה 1,000 חיילים. ואני קיוויתי שאתה, מר הביטחון, איש הליכוד, לוחם, תקום ותגיד לו, אם לא היה חיילי צה"ל, לא היה בחורי ישיבה, לא הייתה מדינה, לא היו שוחטים את כולנו. לא הגבת מילה. הקמת ממשלה עם משיחיסטים, שהמטרה שלהם להרוס את מסגד אל-אקצא ושיהיה מלחמת גוג ומגוג ועד יבוא המשיח. זה המטרה שלהם. והחלק השני של הממשלה שלך זה חרדים שרוצים שני דברים, כסף ושחרור מצה"ל. ואת זה אתה נותן להם. והאופוזיציה שלך זה אלופי צה"ל, שרי ביטחון, אנשי שב"כ, אנשי ליכוד, כל אלה שתורמים ועובדים למען המדינה, גם דתיים, ציונים, דתיים, שהם חיילים מעולים, הם אלופי צה"ל, והם עובדים ומפרנסים את המדינה. ותגיד לי, למה בחור ישיבה שווה 1,000 חיילים? למה אתה לא לוקח 1,000 בחורי ישיבה ושולח אותם לעזה? כל אחד שווה 1,000, זה 10,000, שיפתרו את הבעיות. חיילי צה"ל אתה פוגע בהם, והשרים שלך קיללו אותם, ואתה שתקת, ולחרדים אתה משלם. ותודה רבה, אתה יכול להגיד שאני סינילי, זקן, שמאלני, אויב המדינה, מה שאתה רוצה, אבל אני אומר לך את הדברים מהלב. תעשה, לא מצפה ממך לשום תגובה ולשום תשובה. אני רק רוצה שתציל את עם ישראל. אני יודע בביטחון גמור, אנחנו ננצח במלחמה הזאת. אנחנו חזקים ואנחנו יודעים להילחם. מלחמת השחרור ידעתי שננצח למרות שכל התנאים הם נגדנו. וידעתי שאין לנו ברירה, אנחנו ננצח. ואנחנו ננצח רק אם נהיה עם אחד שאוהב אחד את השני, בלי שנאה שאתה מפיץ. אתה אומר שמאלנים, זה עוד 1,000 אנשים שאומרים להרוג אותם. אז תחשוב על מה אתה אומר. תנסה לתקן את כל הטעויות האלה. פגעת בביטחון ישראל.